מי לא מחפשת לדעת מה יהיה? מישהו שיגיד מה הולך לקרות, מישהו שאפשר לסמוך עליו, מישהו שמה שהוא אומר באמת קורה. מישהו שיודע מה הולך לקרות, איזשהו מידע אמין ובטוח. נשמע חלום, כן? נכון, ואנחנו בתקופה כזאת שכולנו מחפשים משהו שאפשר לסמוך עליו. ובפרשה שלנו, פרשת שופטים, יש את הפסוק של תחילת הפרשה, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, יש ציווי שבכל מקום יהיו שופטים ושוטרים, כי זה תקינות של חיים בקהילה. קהילתיים. כן? והאמת שדרך הפסוק הזה, הרבי ממש פותח לנו את העיניים ומביא לנו משהו מאוד מאוד גאולתי. אבל לפני כן בוא נראה את הפסוק הזה בעוד הקשרים. אנחנו כל יום בתפילה אומרים, אשיבה שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה, אנחנו מברכים וכן מתפללים מייחלים. וגם בייעוד הגאולה כתוב אשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה. זאת אומרת יש לנו בסך הכל 3 בעלי תפקידים, יש לנו את השופט, את השוטר ואת היועץ. אז אולי נסביר באמת כל אחד מהם. שופט זה בעצם דיין שפוסק בכוח התורה. הוא לוקח את המקרה, הוא מתבונן מה התורה אומרת על זה, והוא פוסק מה הדין. לא כל כך משנה מה הנשפט מרגיש, מה הוא חווה, אם זה מתקבל בשכלו, אם זה מתקבל ברגשותיו. זאת ההלכה, זה הפסק, נקודה. מלמעלה ללמטה. כן, ובאמת זה יכול כאילו להיות לא קל. הנשפט יכול להרגיש התנגדות, קיבוץ, והוא צריך להכריח את עצמו ממש לעשות בקבלת עול מה שהשופט אומר. המעלה באמת בשופט זה שזה בכוח התורה, זה כאילו סמכות וואו. ובאמת הקושי זה שזה לאו דווקא נכנס בשכל של הבן אדם וברגשות שלו ולא דווקא מתקבל אצלו, בוא נקרא לזה ככה. זה שופט. ושוטר בעצם אפשר להגיד שהוא נכלל בתפקיד של שופט, כי כל העניין של שוטר שיבוא לידי פועל מה שהשופט קבע והחליט. רשויות אכיפת החוק כזה, כן? כן, זאת אומרת שאם תיאורטית יהיה מצב כזה שבן אדם, מה שהשופט יגיד לו הוא יעשה, אז לא יצטרכו שוטרים. אבל במצב שלנו כרגע, אם אין שוטרים, אין בעצם שופטים. זאת אומרת, אם אין לך כוח אכיפה, אז בשביל מה שפטת, בשביל מה הוצאת פסק דין. יועץ זה מקום של שוויון. זה מישהו שמסתכל עליך בגובה העיניים, שהוא רואה אותך. הוא אמנם מישהו שאתה מסתכל עליו בהערכה, ואתה יודע שיש לו מה לתת לך, אבל הגישה שלו אליך זה גישה שרגע בוא נדון על זה, שתצליח להבין את זה עם השכל שלך, בוא נראה איך אתה מרגיש כלפי זה, בוא נחשוב על רעיונות, וככה לאט לאט הדברים מתקבלים בתוכך, זה הגישה של היועץ. אז מתקבלים בתוכך, זה באמת שזה הופך להיות פנימי ושלך. ובמהלך הנשמתי, אם אנחנו רוצים להבין איך זה עובד, אז הזכרנו את זה כבר כמה פעמים, שלנשמה יש 5 חלקים. 2 חלקים הם חלקים מאוד מקיפים וגבוהים ועוצמתיים, הם לא באים לידי ביטוי בגוף ביום יום שלנו, אבל יש 3 חלקים שהם החלקים הגלויים של הנשמה, שהם כן באים לידי ביטוי בגוף שלנו, שזה הנפש, הרוח והנשמה. זה חלקי השכל, הרגשות ועולם המעשה, כל המחשבות, הדיבורים והמעשים שלנו. אז בעצם להיקלט בפנימיות זה אומר שזה יושב לי בשכל, אני מצליחה להרגיש את זה ברגשות ואז זה משפיע על עולם המעשה שלי. זאת אומרת שאם מאוד מאוד קשה לי לעשות משהו או לחשוב משהו או להגיד משהו, זה לא נקלט אצלי בפנימיות. השכל שלי לא מסתדר עם זה, הרגשות שלי לא מסתדרים עם זה, והמשימה של היועץ זה בעצם לגרום לי שגם השכל שלי יסכים לזה וגם הרגש שלי יסכים לזה, ואז הכל חדור. כן, זה ישפיע על המעשה, אני אעשה את הדברים, אני ארגיש זכות שאני עושה את זה, אני אתלהב מלעשות את זה, אני אתפעל מלעשות את זה, זה לא יהיה כאילו כמו איזה קדושה מעונה. איזה משימה לגמור אותה. אז, למשל, אם נרצה להביא דוגמה למה ההבדל בין שופט ליועץ, כן? אז נגיד שיש איזה סכסוך שכנים על איזה מחסן. אז באים לבית משפט, השופט אומר שייך לך, לא שייך לך, הוא קובע פסק הלכה, דין תורה, ואז בעצם יכול להיות הרבה פעמים שאני מאוד אכעס על הפסק הזה, אני ארגיש שזה לא פייר, אני אהיה ממורמר, זה לא להסתכל על השכן הזה יותר. וזה יתבטא גם בפועל, ממש כמו שאת מתארת, לא יסתכל עליו, יהיה ברוגז, ילכלך עליו וכו'. אבל אם אני אלך למקום של ייעוץ,
נגיד היום זה מאוד מקובל, כל עולם הגישור, כן? אנחנו יושבים, אנחנו מדברים, מה הצרכים שלו, מה הצרכים שלי, מה עקרוני, מה לא עקרוני, הרבה פעמים רק מעצם השיחה והתקשורת כבר דברים מתיישבים. איך שגם אני לא יצא פריירית וגם הוא ירגיש שהוא קיבל את שלו. כן, ואולי שיהיה איזה משהו שלישי, איזה ערך, אני אשמע איזה מידע עליו, פתאום אני ארצה לפעול מתוך אהבת ישראל, לא יודעת, תהיה איזה משהו, איזה ויתור, איזה עניין, כזה גבוה שזה יישב לי בראש וישב לי בלב, ואז אפילו שהיינו בגישור והיינו באיזה דיון, אני אוכל להמשיך להסתכל על השכן וישלח לו חלות לשבת, וכן, יהיה לי את תהיה פה חברות אפילו. נכון. יכולה להיות. בהחלט, בגלל שזה ממש יושב לי על הלב. וזה ממש נקלט אצלי בפנימיות. אז הרבי מוסיף שיועץ הוא בעצם בתדר של נביא. שכמו שיועץ הוא בעצם זה שנותן ליהודי לחוות את העניין בכל כוחות הנפש שלו ובפנימיותו, ככה גם הנביא נותן לנו את האופציה לחוות את הקדוש ברוך הוא בפנימיותנו. זאת אומרת שהציוויים של הקדוש ברוך הוא לא יישארו איזה משהו שבסדר עושים כי אלוקים אמר, בקבלת עול, סובלים הרבה פעמים ממש, ולהפך, כאילו מה שהשם אומר זה ירגש אותנו, ואם השם רוצה את זה, וואו, אז אני רוצה לעשות את זה, ויהיה לי עניין בזה, והתרגשות בזה, והתודעה שלי תהיה מונחת בזה, והרגשות שלי יהיו מונחים בזה, וזה דבר שמשיגים על ידי נביא הדור, שהוא בעצם נותן ליהודי את הקדוש ברוך הוא בפנימיותו. אז אחרי שבאמת הסברנו את שלושת התפקידים שהרבי מדבר עליהם, השופט, השוטר והיועץ, אז בואו נראה איזה מהלך הרבי מביא לנו בשיחה. בתחילת הפרשה הרבי מעלה שתי שאלות. שאלה ראשונה, הרבי אומר, הפסוק הוא שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ובכל אופן לפרשה קוראים רק שופטים, אז לאן נעלמו השוטרים? והשאלה השנייה שהרבי אומר, זה שבפסוק מוזכר שופטים ושוטרים, ולעומת זאת ביהודי הגאולה וגם בתפילה אנחנו מדברים על שופטים ויועצים. אז שוב, לאן נעלמו השוטרים ומאיפה הגיעו היועצים? ואז הרבי בעצם אומר לנו שאנחנו נמצאים פה בזמן השיא. זמן מאוד מאוד מיוחד שמהרבי הרייץ עלה הילוך מאוד מאוד גבוה, שהרבי הרייץ דיבר על זה שכבר לאלתר לתשובה ולאלתר לגאולה, התחיל לדבר על זה בצורה מאוד מאוד חזקה, ואחר כך אצל הרבי הכל הלך להילוך הרבה יותר גבוה, הסתיימה עבודת הבירורים וכבר גמרו לצחצח את הכפתורים, ואנחנו כבר במצב שמה שנשאר לנו זה קבלת פני משיח. זאת אומרת שאנחנו במצב כזה שהוא כבר ממש התחיל כבר התהליך של הגאולה, ואנחנו טרום הגאולה השלמה והמלאה שתכף ומיד נראה אותה. ואנחנו מכוונים עכשיו בעצם למצב של העתיד לבוא מיד כל רגע, שבו כבר לרע לא יהיה שום קיום, לא יהיה לו שום תוקף, ובמילא לא צריכים את העניין של שוטרים, כבר לא רלוונטיים, רק המקום של שופט ויועץ, וגם באופן מאוד מאוד גאולתי שגם אליו נתייחס. זאת אומרת שאתה כבר לא צריך מישהו חיצוני שיגיד לך אתה חייב, אתה לא חייב, אסור, מותר, אלא יש לנו כזאת דבקות בקדוש ברוך הוא שעד כדי כך שזה הופך להיות מאוד אישי. זה כבר השופטייך והיועצייך שלי, שזה משהו ששייך אליי, וזה מאוד מעניין כי בשיחה רבי גם מביא את הפירוש של זה שהשופטים והשוטרים זה איפה הם נמצאים, את יודעת, יש את המקום הקהילתי, כן, החיצוני, המקרו, ויש את זה גם במיקרו. אצל כל יהודי יש שופטים ושוטרים בכל אחד מחמשת החושים. ובשיחה הרבי מביא גם את הפירוש איפה יושבים השופטים והשוטרים הפנימיים של האדם. אז זה בשערים של הגוף, שזה האיברים של הגוף, כן? יהודי מחליט מה הוא רואה ומה הוא לא רואה. מה הוא שומע ומה הוא לא שומע. יש דברים שאני מאוד כן רוצה להתאמץ ולשמוע, ויש דברים שאני ממש לא רוצה לשמוע. וככה בכל איבר ואיבר, יהודי שמנהיג את עצמו, ויהודי שרוצה לחיות גאולה, שומר מאוד על האיברים שלו, מה נכנס אליי ומה יוצא אליי. הוא הבעל הבית שלהם. כי הוא הבעל הבית, לא כי יש שם איזה שוטר חיצוני שאומר זה אסור, זה מותר, אלא אני מבין את היוקר של העניין, אז בתור מנהיג, בתור בעל הבית, אני בוחר, כן, מה אני צורך, מה אני רואה, מה אני שומע. מה נכנס באף, מה נכנס דרך הפה. בכל פרט. אז התהליך הזה הוא מקדם אותנו מאוד מאוד לקראת הגאולה, כי זה צעד אחרי צעד, זה משהו שהוא נבנה, זה לא יום אחד המשיח מגיע, אלא אנחנו כבר עכשיו מתחילים לתרגל ולחיות גאולה. מתאמנים על זה. אפשר לקיים תורה ומצוות בעצם בשתי אופנים, אפשר לקיים תורה ומצוות רק בקבלת עול ומה שצריך, שזה חלק חשוב בקיום תורה ומצוות שלנו, אבל היום אנחנו יכולים לשדרג את זה ולעשות את זה מתוך רצון, שאני רוצה בזה, אני בוחרת מזה, אני מבינה את הטוב של זה, ואז זה באופן של יועץ. אז באמת איך זה הופך להיות שהשופט נהיה שופטייך שלי והיועץ נהיה יועצייך גם שלי. אז הרבי אומר שבכל דור יש את השופט שאליו הולך היהודי כדי באמת לקבל את הכוח לעשות את זה ולפעול את זה בעצמו.
יש את הפסוק בנביא, ובאת אל השופט אשר בדור ההוא. אז הרבי מדבר על זה שלכל אחד באמת יהיה את השלמות, שיהיה לו גם את השופט, את הרב שהוא מתייעץ איתו, וגם את היועץ. ופה הרבי מדבר על עשה לך רב, שזה הוראה של הרבי, שהרבי התבטא עליה, שהיא בקשה נפשית. לא על כל דבר הרבי מתבטא עליו בקשה נפשית, על דברים מאוד מאוד ספורים, שכל אחד יבחר לו מישהו או מישהי, שהיא בעצם, אני מרגישה שיש לי דרך ללמוד ממנה בעבודת השם, שאני יכולה לקבל ממנה, ושהיא גם מבינה אותי, שיכול להיות לי את השיח. זה לא שהתקשרתי לרב, שאלתי שאלה, קיבלתי תשובה ונגמר הסיפור. זה מישהי שאני יכולה לדבר איתה בגובה העיניים, ושהדברים שלה יתקבלו אצלי בפנימיות. אז השילוב הזה של רב, של שופט ושל יועץ, של משפיעה, הוא בעצם מושלם בשביל שהתהליך יהיה בפנימיות. הרבי מרחיב כאן שתורה ונבואה הם בעצם מקבילים לשופטייך ויועצייך, ששופט זה בכוח התורה, ויועצייך, העניין של הנבואה, זה ממש הרמב"ם מדבר על זה שזה הלכה, שנביא מקרב אחיך, המקום הזה שצריך לשמוע בכל הנביא. זה מיסודי הדת, לידע שהקל מנבא בני אדם. זאת אומרת, יהודי זה אחד מהעיקרים, וזה אחד מההלכות שהרמב"ם מביא, שיהודי צריך לשמוע בכל הנביא, כל דור והנביא שלו. וזה שרשרת של נבואה, זאת אומרת זה מתחיל ממשה וממשיך בנביאים, וכל נביא הוא מקושר לנבואה של משה רבינו, זאת אומרת זה לא נביא שעומד בפני עצמו, זה משהו שהוא מקושר עוד לנבואה של משה, שיהיה הנבואה הראשונה והראשית. והרבי ממש אומר את זה, שבכל דור ודור יש את הנביא שלו, והוא מצביע לנו בצורה מאוד מאוד מפורשת, שבדורות האחרונים זה רבותינו נשיאינו, והרבי אומר על כל אחד מרבותינו נשיאינו, כן, 7 הדורות, כמובן שכולל את הרבי, שכל אחד מהם הוא מנהיג, שכולל בתוכו את 3 התפקידים שדיברנו עליהם קודם, ובמיוחד את העניין של שופט ושל יועץ, שהוא בעצם נביא. שבזכות זה, הדברים שלו חודרים אלינו בפנימיות, וזה לא נשאר רק מלמעלה ללמטה, אלא פתאום הכל הופך להיות יקר, קיום תורה ומצוות, החיבור להשם, ההבנה הזאת שאנחנו שותפים בפרויקט אלוקי, שוואו, זכינו להיות חלק ממנו. זכות. והחידוש שבעצם הייעוץ וההשפעה וכן ההוראות של הרבי הם לא רק בעניינים של תורה ומצוות אלא בכל עניין ועניין, ורואים את זה מאוד במוחש באגרות קודש. הרי כשהרבי ביקש להדפיס את אגרות הקודש, שזה בעצם המכתבים שהרבי ענה ליהודים ושאינם יהודים בכל נושא שבעולם, כן? אז הרבי ממש שאל מתי כבר מפיצים את זה, ותמיד בין חסידים ידעו שמי שרוצה לדעת בפועל, יש לימוד חסידות, שזה כן, החוכמה והחוכמה שמולידה רגשות, אבל כשאתה רוצה לדעת במעשה בפועל, זה לפתוח אגרות קודש ולשמוע מה הרבי אומר למעשה בפועל, איך להתנהל בכל מיני סיטואציה. וגם רואים היום שבדרך הכתיבה לרבי, פתאום זה מושיב על הלב כל מיני דברים שלא ידענו איך ומה, גם בסגנון של האגרות וגם בעצם זה שאנחנו מתקשרים לרבי, זה פתאום מתיישב לנו על הלב, ויש איזה חיבור לעניין, וזה לא רק משהו שמונחת מלמעלה. ואפילו הדוגמה שנתת מקודם על משפיעה, כן? הרבי יכול להגיד לחסידים, כל אחד שיקח, כן, וכולם היו עושים את זה בקבלת עול, אבל הרבי כל כך הרבה השקיע בשיחות, ואפשר ממש לראות את זה, איך הרבי משקיע בלהסביר לנו כמה זה הטובה שלנו, כמה זה יצא לנו מזה רק טוב, כמה זה הדרך לקבל השפעה וברכה, ובסוף בואי, הרבי ביקש בקשה נפשית לקבל משפיעה, היום אנחנו רואים איך כל העניין הזה של הקואוצ'ינג והייעוץ והגישור פורח וצומח, שזה ממש בתהליך מקביל ומופלא. ותראי כמה חשוב לרבי להגן את הדברים מבחינה הלכתית. זאת אומרת, הכל הרבי מביא לנו איך זה הלכתית. אפילו את העניין הזה שרבותינו נשיאינו ושהרבי הוא נביא הדור, הרבי ממש מביא את זה מהרמב"ם. יש 2 הלכות ברמב"ם שהרבי מצטט אותם. אחד, כשהרמב"ם מדבר על נביא, אז הוא מדבר שמי זה נביא? מי שיש בו את כל התכונות והכישרונות שנדרשים מנביא, ושהוא עשה אותות ומופתים והוכיח את האותות והמופתים שלו. ובאמת אצל הרבי, קודם כל יש לו את כל התכונות שנדרשות מנביא, וגם רואים בצורה מאוד מאוד מפורשת את כל הנבואות של הרבי. זה היה מלחמת המפרץ, העלייה מרוסיה. אחד אחרי השני, הרבי תמיד בצורה מאוד מאוד בהירה אמר מה כן לעשות, מה לא לעשות. יהודים רצו לברוח מארץ ישראל, הרבי אומר להם אל תדאגו, זה המקום הכי בטוח. זאת אומרת, הרבי ממש כנביא, כל נבואה שלו התקיימה בצורה הכי ברורה. מושלמת, וזה ברמת הכלל. בואי נוסיף לזה את רמת הפרט, אנשים שהרבי ממש בנבואה
נבואה, הבטיח כל מיני דברים שיקרו מעל הטבע, בתוך הטבע. ילדים, פרנסה, סיפורים. שידוכים, בלי סוף סיפורים. ואז מה שהרמב"ם אומר בסוף ההלכה הזאת, הוא אומר שמי שהוכיח באותות ושיש לו את הכישרונות להיות נביא, אז אחרי שכבר הוא הוכיח את האותות, אנחנו שומעים לו לא בגלל האותות שהוא עשה, אלא זה כבר הפך להיות הלכתית, כי ככה כתוב בתורה שצריך לשמוע בקולו. אז זה ההלכה הראשונה שהרבי מביא מהרמב"ם, והנקודה השנייה שהרבי מביא, זה על נביא שהעיד עליו נביא אחר שהוא נביא. אז גם אותו מקבלים כנביא, והרבי ממש מדבר על הרבי הרייץ שהעידו עליו שהוא נביא, ושהוא עצמו העיד על הרבי ממש מדבר איך הרבי אף פעם לא מתבטא על עצמו, הוא אומר על הרבי הרייץ, כפי שהוא נוגע לנשיא דורנו, מתכוון לרבי הרייץ, הוא ממשיך בדור שאחריו. צריך המון התבוננות כדי להבין מי זה הדור שאחרי הרבי הרייץ. אז במצב כזה שמתכוונים שתי העניינים שהרמב"ם מביא לנו, אז הוא נביא, וכשנשיא הדור הוא הנביא, וכמו שאנחנו יודעים שהנשיא הוא הכל, ושהוא צדיק יסוד עולם, אז הרמב"ם מביא לנו עוד נקודה מאוד מאוד משמעותית בשיחה, על העניין של נצחיות נשיא הדור והחיים של נשיא הדור. הרבי מדבר על זה שיש בעולם הגשמי אבן השתייה, שנמצאת במקום גשמי בעולם, וממנה מושתת כל העולם. ולכן העולם קיים, בזכותה. ובאבן הזאת היא נצחית ולא שייך בה אפילו שינוי דגניזה. והרבי אומר, לא פחות ולא יותר, במילים הכי ברורות בשיחה הזאת, שנשיא הדור הוא על דרך אבן השתייה שלא שייך בה אפילו שינוי דגניזה. נשיא הדור, נביא הדור, לא שייך אפילו שינוי דגניזה. עניין של נצחיות. והרבי לא נותן לנו להשאיר את הטוב הזה לעצמנו, אלא אומר במילים ברורות, ואני מצטטת, צריכים לפרסם לכל אנשי הדור, שזה אומר כל אנשי הדור, לא רק יהודים, שזכינו והקדוש ברוך הוא בחר ומינה, בעל בחירה שמצד עצמו הוא שלא בערך לאנשי הדור, והוא יהיה השופטייך והיועצייך ונביא הדור. זאת אומרת, הרבי ממש מבקש מאיתנו לפרסם על דבר הנבואה הזאת, על דבר הזכות הזאת, ועל זה שיש רבי שהוא שופט, הוא יועץ, הוא מנהיג, הוא נביא, וכל אחד מאנשי הדור יכול ממש לבוא, לכתוב לרבי, להתקשר לרבי, ולקבל מהרבי את הכוח להיות דבוק, מחובר לקדוש ברוך הוא, ולקיים את השליחות שלנו בחיים, ואת עבודת הנפש שלנו מתוך זכות ודבקות ותשוקה ומרץ, ולא להיות במקום הגלותי של אני חייבת אז אני עושה. ומה שמיוחד זה שהרבי כל כך מחובר אלינו גם למקומות הטבעיים וגם לקולות שיעלו מהנפש הבהמית. והרבי בסוף השיחה אומר שאם בן אדם יכול לחשוב מה הוא יצא עכשיו לעולם עם הבשורה הזאת ואיך יסתכלו עליו ומה יהיה. לא להגיד. לא הגיוני כל כך, אולי לא כך נורמלי. אז כן, כאילו שהעולם שלנו מאוד מאוד נורמלי. את מזכירה לי שפעם נסעתי במונית שירות מצומת גלילות, עבדתי אז בנתניה, וישבה לידי בחורה, וזה היה יום חמישי, ואמרתי, נו אסתי, כאילו, דברי איתה, נרות שבת, משהו, ואז היה לי שלל תירוצים, את יודעת, אני עייפה, אין לי כוח, טטטטטטטה, וככה אני מתחבטת בתוך עצמי, ואז עברה מסעית של פרות, והיא פצחה בנאום טבעונות, משהו לא מהעולם הזה, הסבירה לי על הסבל של החיות וזה, וכמה צריך לזה. בקיצור אמרתי, או שאני עושה עליה, או שאני עושה עליה מבצעים, או שהיא עושה עליי. אז זה היה אחד כאילו, ממש קיבלתי ממנה את הכוח, פשוט לפתוח את הפה ולדבר, ולא, בלי מדי הרבה חישבובי. זה לא פחות משוגע מלדבר על פרות. לגמרי. אז באמת הרבי אומר, תשמעו, פייר באמת כבר העולם מוכן, וכבר כולם מרגישים, ואת זה הרבי אמר לנו לפני 30 שנה, מאז באמת כולם כבר מרגישים שהעולם מוכן, כבר אף אחד לא עזוי לו לדבר על משיח, ואני כבר שמעתי גם עכשיו אנשים שבאים בטענות ואומרים, איפה שמרתם את כל הטוב הזה? זאת אומרת, אתה יודע א', אתה יודע ב', אתה, עכשיו למשל יש את כל הנקודה הזאת שקורה משהו, מיד אנחנו רצים לפתוח חדשות, להבין מה קורה. אבל באמת החדשות האמיתיות נמצאות אצלנו, כי נביא הדור כבר אמר שארץ ישראל היא המקום הכי בטוח בעולם, ושהקדוש ברוך הוא שומר ומגן עלינו, ושהדרך לעזור לעצמנו זה להוסיף בתורה, בתפילה, בצדקה, בכל העניינים הרוחניים. ולהימנע מהפחדות ודיבורים לא רצויים, וכל המקום הזה שמנבא עתיד שחור. בדיוק, אז כשאנחנו מחפשים כולנו מי יגיד לנו, מי השופט, מי היועץ, מי הנביא, אז נכון, אפשר לשמוע בחדשות את 3 השורות של המידע, זה לא יותר מ3 שורות, וכל השאר יש לנו כבר מנשיא הדור, מנביא הדור, והוא מבקש מאיתנו לפרסם ולא לשמור את כל הטוב הזה בשבילנו. הוא הוכיח שאפשר לסמוך עליו, ומה שהוא אומר קורה. מיד שנזכה לראות בעיניים הגשמיות.